Continua tako, spalnarniče, še jedno ivi. כבוד זה לא רק מילה, זו מתנה שמביאה חום בכל פינה, בכל מקום. תמיד צריך להרגיש כמו בבית. חיים קורים, אנחנו צוחקים, אתה יודע זה מה שעושה אותנו חיים. בין כל השיגעונות נותר רק לחייך, כבוד זה דבר שמחבק אותנו. בואו נרים כוסית נצחק כמו ילדים, כבוד מחן נשרק שילנו עיניים. זה כשהלב פופן כאילו אנחנו באירוע, בוא נזכור זה מה שקרוי סבת. כבוד או מתנה לא משחק עם חיוך על הפנים, כולם לך תן צורך בקיות, לא נצחק זה מה שחשוב. כבוד זה לא רק במילים, זה ברגעים הקטנים, בוא נצחק משטף את האור כשהלב פתוח, אנחנו לא לבד. מדי פעם יש רגעים קשים, אבל עם חברים הכל מתהפך, שהחיים נותנים לך לימונים. תעשה מהם צחוק, תעשה מהם שיר, בואו נרים את הכל, נצחק באחד. כבוד זה לא רק מה שנראה, זה מה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו נותנים, בוא נזכור את זה עד לסוף הדרך.